טוב, עכשיו אנחנו הולכים לעניין אחר לחלוטין. בעוד יומיים, יום שישי, כ' בטבת, ימלאו 822 שנים לפטירתו של אחד מההוגים ופוסקי ההלכה הגדולים בהיסטוריה של העם היהודי, הרמב"ם, רבי משה בן מימון, ובתקופה הזו גם התחדש הלימוד היומי בספרו משנה תורה. איתנו כאן באולפן הרב עתניאל מנצור, מפקח ארצי על רבני בתי הספר בחינוך הממלכתי-דתי. שלום, צהריים טובים. שלום וברכה, צהריים טובים לכולם. הנשר הגדול, מסתבר שיש כאלה שגם לאחר פטירתם הנוכחות שלהם מאוד מאוד משמעותית. על רבי משה בן מימון נאמר, ממשה עד משה לא קם כמשה. אנחנו בפרשת שבוע בעזרת השם שניכנס אליה, ספר שמות, שבאים ומדברים על משה רבנו. אנחנו באים ורואים את האמרה הכל כך חזקה שממשה עד משה לא קם כמשה. זה בדיוק על הרמב"ם. ולמה על הרמב"ם? עליו נאמר הנשר הגדול. תמיד אומרים על ירושלים שכנשר הנושא את גוזליו על כנפיו. אני אומר גם על הרמב"ם, כנשר הנושא את גוזליו על כנפיו. ולמה? כשמתקרבים לדמותו של הרמב"ם, רבי משה בן מימון, רואים שהוא היה רופא, שהוא היה מורה, שהוא היה דיין, שהוא היה רב, שהוא היה פילוסוף, היה הוגה דעות חשוב, איש מחשבה. ושלוקחים את כל הדבר הזה, אני אומר, עוד לתלמידינו היקרים, יש לך לינוק מהרמב"ם, פשוט תראה משהו שאתה מתחבר אליו ותוכל לקחת ממנו, וזה ברכה גדולה. מה מיוחד ברמב"ם? כאילו, יש כל כך הרבה הוגים, רבנים, באמת לאורך ההיסטוריה היהודית, משהו ברמב"ם נותן איזושהי נקודה אחרת. מה זה? אני חושב שהרמב"ם, בזה שהוא מקיף את כל התורה כולה, כן, הספר היחיד, היד החזקה, 1000 פרקים שבאים ומקיפים את כל התורה כולה, זו ברכה גדולה להגיד לתלמיד בישראל, בוא תהיה חלק מדבר גדול. גם לפני 822 שנה, לפני למעלה מ-800 שנה, שאנחנו באים ומסתכלים על דמותו של הרמב"ם, אנחנו יכולים לבוא היום, בימינו, לחיות אותו, להרגיש אותו, להגיד לכל תלמיד ולכל תלמידה, בואו תהיו חלק מדבר גדול. תראו את הרמב"ם, כזה ראה וכזה, שאנחנו רוצים להיות כדמותו ורוצים להקיף את כל התורה כולה. שילד מבין שהוא רוצה להיות חלק מדבר גדול, אז הוא אומר לעצמו, תשמע, אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה. למה? כי זה הפוסק היחיד שהקיף את כל התורה כולה. ובאמת בדורות האחרונים, במסגרת הלימודים היומיים, הדף היומי, המשנה היומית ועוד, גם הרמב"ם היומי נכנס ונכנס חזק. אתה בעצם עובר את כל התהליך עוד כתלמיד. אצלי זה סיפור ממש ממש מעניין. אני עוד בתלמיד בישיבת בני עקיבא, גבעת שמואל, זכיתי לבוא וללמוד, שם נחשפתי ככה ללימוד הרמב"ם היומי, שחייב לומר שהם עושים עבודה מצוינת. הן ברמה, נקרא לזה הגשמית, בפרסים ובליווי ובכל השיח, וגם בספרי הקודש ובפן הרוחני. אז גם כתלמיד זכיתי ברוך השם ללמוד ולהקיף יחד עם כל הרבנים והחברים את כל התורה כולה, ולימים זכיתי להיות גם רכז ומי שמלווה, וגם לאחר שנהייתי מנהל והיום כמפקח, אנחנו זוכים לבוא ולדחוף את הלימוד הזה, הלימוד העמוק והגדול בפשטות, לבוא ולהגיד ילד, בוא תקבע לעצמך עיתים, ככה הוא מקבל מיומנויות של הבנה, של קריאה, של סדר, יום, מסגרת, וזה ברכה גדולה. אז אתה בעצם משמש היום כרב של כלל רבני בתי הספר במדינה, ובמסגרת החינוך הממלכתי-דתי, והשאלה הגדולה בדור הזה, דור הטלפונים, איך הרמב"ם יכול להתחרות עם המכשיר? אני יכול להגיד לך דבר כזה, היום הייתי אומר, לעשו כשמעת אליבא דהלכתא. הרמב"ם שבאים ולומדים אותו ולוקחים אותו הלכה לימינו, אז אתה רואה איך פרקטית ילדים מתחברים. דוגמה, חליבה בשבת. שאתה יכול לבוא וללמוד על צער בעלי חיים, ועל הפרה, ועל הרפתן, והכל, אבל שאתה מוציא עכשיו את הילדים, והולך איתם לרפת, ומדבר עם הרפתן, ורואה מה זה חליבה ושבת, ואיך באים ואיך מתמודדים עם האתגרים האלו, אתה רואה שכל הכלים שהרמב"ם הציב לנו על התורה שבעל פה, שהציב לנו אחרי שהוא בא ולקח את כל המסגרתיות האלו שאנחנו באים ומעבירים אותם הלאה לימינו, אתה רואה שהילד מתחבר ברגע שזה נהיה פרקטי ומעשי לימיו. אז גם שיש טלפון וגם שיש דברים אחרים, ברגע שאנחנו באים ונותנים לו לבוא ולהתעסק בזה פרקטית מוחשית בהלכות היומיומיות, אתה רואה איך הוא מתחבר. מדהים. אז באמת בתקופה הקרובה מתחיל מחזור נוסף, סבב נוסף של לימוד כל הרמב"ם, וזה לא רק לתלמידים. זה נכון, עוד בעזרת השם כחודש ט"ז בשבט, אנחנו מתחילים את הסבב החדש, פרק ביום, כאן אני גם מזמין את כולם, ודאי שתלמידים, ודאי שתלמידי החמד, אבל כל בעלי הבית, והורים, מבוגרים וכולם מוזמנים, וגם בנות, כולם מוזמנים להיות חלק מהלימוד הגדול של הרמב"ם היומי, ואמרתי, יש צ'ופרים, מקבלים את זה ללא עלות בבית הספר, אני לא שותף ולא, אין לי שום חלק בזה, חוץ מזה שאני בא ולומד ומלמד את עם ישראל ואת ילדי ישראל, וזה ברכה גדולה, אז מי שרוצה יבוא ויטול, וזה שמחה גדולה עבור כולנו. הרמב"ם היומי, הלימוד, שגם נותן לנו את הכוחות מבפנים, וגם כמובן ממשיך את מורשתו המפוארת של הרמב"ם. הייתי אומר לך, אולי עוד משפט עידו.
תראה, גם כשהייתי מנהל, אני זוכר שהחלטתי שאני לא מוותר על לימוד הרמב"ם יומי. אני זה שילמד, נכון שהייתי רכז והייתי מלמד, אבל כשאני הייתי מנהל, אמרתי, אני לא מוותר על הלימוד. ואני זוכר איך בהפסקות, תלמידים היו באים ועומדים בהפסקה שקבענו שיש את הלימוד, וגם לפעמים יש לך ועדה ויש לך דיון, ולפעמים אתה מתעכב עם מורה כזה או אחר, והם מחכים ורוצים ללמוד, בבחינת, הנה נשלחני, אנחנו לקחנו על עצמנו, ועם זה אנחנו רצים קדימה. אז זה אומר לנו שגם בדור של היום, הילדים שלנו, של כולנו, מסוגלים לשבת, מסוגלים ללמוד, אבל בעיקר שזה יבוא מתוך רצון ואהבה. לחלוטין. עץ חיים היא למחזיקים ברב עתניאל מנצור. תודה רבה לך שהיית כאן איתנו עם לימוד הרמב"ם היומי. בוא נשמע כמה מילים קצרות.